אני בגיימפליי פה של המשחק GTA V, ובגיימפליי הזה אני רוצה להראות לכם את הדבר שגרם לי להגיד את ה-What the fuck הגדול ביותר שלי במשחק. דבר שנראה לי גם אם אתם תראו אותו, אתם תגידו מה לעזאזל רוקסטאר, שהם היוצרים של המשחק, חשבו לעצמם. אז מה שאני צריך לעשות עכשיו זה לנסוע לבית של מייקל. זאת המכונית של מייקל, ככה הצבתי אותה בשבילו. Because normally you're such a between the white lines, friends of the pedestrian kind of guy. Fine. Give it here. Okay, your turn. Oh my god. Who's the square now? קשה לשלוט ברכב כשהמסך במצב הזה. קשה מאוד לשלוט ברכב. אוי ואבוי לי. נמשיך לנסוע לכיוון הבית של מייקל. אני ממשיך לנסוע. אוקיי. אוקיי. אז הבן שלי ג'ימי פותח את הדלת שלי, זורק אותי מהרכב, לוקח את ההגה וזורק אותי שיכור על הכביש. מייקל מתעלף, מישהו גורר אותי, אין לי מושג מי זה, ועכשיו לתוך המוח של מייקל, לתוך התת מודע שלו. אוקיי. What the fuck? אוי מי גאד. קופים ומייקל בתוך סמטה, אור מהשמיים, חללית חייזרים. אוקיי. אלו חייזרים מגעילים. אוקיי. ועכשיו אני נופל. אוקיי, עכשיו אני יכול לשלוט במייקל. ואין לי מושג מה זה הדבר הזה ומה רוקסטאר חשבו לעצמם כשהם מראים לנו מה עובר בתוך המוח של מייקל כשהוא שיכור. אלוהים. אוקיי, הוא צעק עכשיו ג'ימי. עכשיו הוא מדמיין את עצמו כאילו הוא מדבר עם הפסיכולוג שלו, ואני נופל כל כך לאט. איזו נפילה מטרידה. וכל העולם ככה כאילו סט לה בעיניים שלי. אני שואל שוב, מה רוקסטאר חשבו לעצמם? לעזאזל? מה זה? כל העולם פה בסאצלה נוראית, מה זה?
נראה לי מייקל שתה יותר מדי, או שהוא לא יודע. רק שתדעו שלפני כן אני עשיתי יוגה עם המורה של אמנדה, שזאת אשתו של מייקל. אני עשיתי יוגה יחד עם אשתו ועם המורה שלה ליוגה. זה מה שקורה לי אחרי שאני עושה יוגה. אני מקבל סאצלה במוח. איזו נפילה מטרידה, זה גם לא נראה שאני בכלל קרוב למטה. אוקיי, אני חוזר חזרה לרחף מעל לוס סנטוס. אני שולט בו עכשיו. איזו נפילה איטית. לעזאזל. לא בא לי להזריז אותה אם אתם שואלים. בא לי שהוא ייפול בקצב שהוא אמור ליפול בו. אבל אני כן בתנועה למטה, אם אתם שואלים. אני לא מרחף. אוקיי, זה אמור לקרות רק אחרי שאני נוגע באדמה. אין לי מושג, לא עשיתי כלום. ועכשיו זה מחוץ למוח של מייקל. הוא הקיא. הוא עדיין בסאטלה. ועכשיו אני צריך להגיע הביתה ואני לבוש רק בתחתונים. זה כבר נשמע יותר תיאור לטרוור. גם ההליכה הזאת היא מתאימה יותר לטרוור. אוקיי. זה בעצם הדבר שגרם לי להגיד את ה-what the fuck הגדול ביותר שלי במשחק. אני מקווה שאתם נהניתם מהגיימפליי הזה, ואני די בטוח שגם אתם אמרתם מה לעזאזל. אז יאללה ביי.